רבותיי, מי שלא יודע, ייכנס לתא המטוס, יגיד, תראה מה הוא עושה, הוא הולך לחסק פה את כולם. בוא'נה, אתה לא מבין פה כלום, צא החוצה. תראה, הוא כנס לחדר ניתוח, תראה איזה רוצחים, סכינים, וואלה, הם הולכים לקרוא אותו, תראה, חתכו לו את הכבד, מה הם עושים? בוא נזרוק פצצה בפנים. מה, אתה משוגע, אתה מבין משהו מהחיים שלך, למדת פעם רפואה, אתה יודע מה הוא עושה, הוא מוציא, הוא מנקה, הוא מסדר, הוא מחזיר, זה ניתוח. מה אתה מבין מהחיים שלך? רבותיי, לבוא לקחת את התורה ככה מלמעלה ולבלבל את המוח. תלמד אותה, תסתכל עליה, תבדוק, ואחר כך תבלבל את השכל. יש לך מושג מה זה תורה? עוד מי מדבר? מיסיונר? אתה לא מבין אפילו בתורה שלכם, אפשר לקרוא לזה תורה. האמינו לי, אף אחד לא יודע מה כתוב שם. הם בעצמם לא יודעים מה כתוב שם. כל כומר בא מבלבל את המוח והולך הביתה. כל כומר הוא הכי שטוף בזימה בעולם יותר מכל בן אדם. רבותיי, זה בדוק עד היום. לפני כמה זמן תפסו כמרים פדופילים, מתעסקים עם נמלים, מתעסקים עם תנינים. מי הגדול עד הקדם מתעסקים? מה אם לא מתעסקים, תגידו לי? כל מה שהוא רואה הוא מתעסק איתו. אתם לא יודעים בכלל, אתם יודעים מה הגמרא אומרת? אתם מדברים על אנשים, אתם מדברים על גויים. הוא חושב שמדברים, מה נדבר על גויים? הגמרא אומרת מסכת עבודה זרה, תקשיבו טוב. זה הלכה בשולחן ערוך. אסור, אין, יש משנה, מסכת עבודה זרה. אין מעמידין בהמה בפונדקאות של עובדי כוכבים מפני שחשודים על הרביעה. מה זה אומר? יש חסוס, חמור, פרה, הגעת לפונדק של גוי, אסור לך לקשור אותו את הסוס בחוץ ולהיכנס. יודע למה? איך שאתה תיכנס, הסוס, הגוי הזה יבוא וירבע את הסוס שלך. מה אכפת לי? אתה מצווה על איסור מהתורה שלפני עיוור לא תיתן מכשול. גם על גוי אסור להכשיל, מי שלא יודע, גם גוי אסור להכשיל בשבע מצוות בני נוח. והם מצווים על הרביעה, שנאמר בדבק ואשתו והיו בבשר אחד, יצאו בעלי חיים שהם לא בשר אחד עם האדם. זאת אומרת, גוי שבא על בהמה הוא חייב. ואתה, אם אתה גורם לו לזה, נו, אתם מבינים? הגמרא, אתם רוצים שאני אספר לכם סיפורים, אז זזים? הגמרא אומרת מעשה, רבה אומר, כי מדומה לי רבה. הלכתי בשוק וראיתי גוי אחד שקנה אבז אחת, רבעה, צלעה והאכלה. שמעתם מה עושה? זה סוס. אז מה אתם באים לנו את המוח עכשיו? אתם רוצים שאני אצא עכשיו ואספר לכם מה בתוך הציציות שלהם? מה? הם שטופים בזימה ברמות שאין דברים כאלה. הגמרא אומרת, ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זו עמתם. אין להם קשר לבעלי חיים יותר, אין להם תאווה בכלל. גויים שלא עמדו על הר סיני לא פסקה זו עמתם, זו עמת הנחה שהטיל בחווה. והם כל כולם שטופים בדבר הזה. אז מה אתם באים לבלנו את השכל? הם באים לתת לנו מושג? באמת.